אם לומר את האמת, לא התרגשתי לראות את משלחת חברי הכנסת על חורבות הקרמטוריום באושוויץ, וגם לא הזלתי דמעה כשהם נדרו נדר לא לשכוח ולא לסלוח. האמת היא שבישראל של היום אנחנו בעיקר שוכחים. אנחנו זוכרים היטב את המשרפות והגטאות והציקלון בי ווונזה, וכמעט כל תלמיד תיכון יכול לספר על אלה. אבל אנחנו שוכחים את כל התרבויות האדירות שהיו באירופה ונמחקו, שעליהם אנחנו כמעט לא יודעים דבר. איך חי קבצן יהודי בסוף המאה ה-19 ברחבי האימפריה הרוסית, ומה היו אורח החיים של פקידים טריפולטיים בתחילת המאה הקודמת. על זה לא מספרים לנו כלום. למעשה, אם היהודי לא היה נרדף, או שהוא לא היה באיזה פרעות, אנחנו לא יודעים עליו שום דבר. ולכן בישראל של היום אנחנו בעיקר שוכחים. את 6 מיליון זוכרים היטב, אבל את היחיד אנחנו לא יודעים לספר עליו כמעט כלום.